כאן תרבות מציינת את יום הזיכרון לשואה ולגבורה. לגטו בא הפחד החדש והאיום. המגפה אשר פשטה בינינו, המוות הקוצר בחרמשו יום-יום, גדולים וגם קטנים, ואין מפלט ממנו. ילדה בת 12, נערה צעירה, עם שיער שחור קצר, יושבת על המיטה שלה, בהבעת פנים מאוהרת, בוהה בחלון, מחפשת נוף, מחזיקה ביד מחברת קטנה ועיפרון. היא כותבת על מה שהיא רואה, על מה שהיא מרגישה. השנים עוברות, השיר שהוסתר נמצא. וזה השיר שלה, השיר של אווה. לגטו בא הפחד החדש והיום, המגפה אשר פשטה בינינו, המוות הקוצר בחרמשו יום יום, גדולים וגם קטנים ואין אווה פיקובה הייתה אחת מילדי גטו טרזינשטאט ששיריהם שרדו ולוקטו לספר אין פרפרים פה. המשוררת לאה גולדברג תרגמה את השירים, והמוסיקאי אפי שושני הלחין 12 מהם לפני שנים אחדות. היום, לקראת יום השואה, צולם גם קליפ לשיר הפחד שכתבה אווה פיקובה, אווה שנרצחה באושוויץ. ב-1943, וממשפחתה גם לא נותר זכר. שלום אפי שושני. שלום וברכה. ספר לנו על השיר הפחד. איך אתה מצאת אותו? כמו שתיארת בהתחלה, השיר הוא חלק מהשפה של שירים שנמצאים בתוך ספר בשם אין פרפרים פה. ספר שתרגמה לעברית לאה גולדברג, וזה אחד מתוך 12 השירים שהלחנתי ככה לפני כמה שנים במסגרת של פרויקט חיים, ובאמת ככה חשבנו רחל ואני לקראת יום השואה הקרוב, בידיעה שאנחנו הולכים להסתגר בבתים. רחל, נאמר, היא רחל אורנשטיין, שהיא אשת חינוך בבית הספר הבינלאומי להוראת השואה, ועוד מעט היא תצטרף גם לשיחה שלנו. אוקיי. אז חשבנו איך אפשר ככה, מה שנקרא, לגייס ילדים שמסתגרים בחדרים. ואז עלה השיר הזה, השיר של אווה, שהטקסט שלו ממש, לא ממש, אבל זה, הוא סוג שמתכתב עם המצב העכשווי, המגפה וכו', נכון שאנחנו על שואה, אבל על המחלה הזאת שכולם פוחדים ממנה. הגם שלאווה לא נותר, כמו שאמרת, שום דבר, אין לא תמונה ולא איש משפחה ולא כלום, כלום, זולת השיר הזה ואולי עוד שירים. אני מקווה שאני אמצא עוד שירים, ייפתחו גבולות, אני רוצה כן לחפש בארכיב עוד שירים שלה. וככה סקרן אותי, ככה אמרתי, אני חושב שזה יהיה מנוף טוב להנחיל את השיר הזה, כמו הרבה אחרים שאני רוצה לעשות במהלך השנים הקרובות, בתודעה הישראלית. להגיע למצב כזה שכשאני עצמי מחפש שירים ליום השואה לטובת טקס כזה או אחר, אני נתקל ב-20 או 25 שירים שחוזרים על עצמם. אז יש את השירים של פוליקר שמדהימים, אבל זה עדות, ויש את עוד שירים ספורים שהם באמת שירים נגדלת אליהם, כמו שריפה, פונר וכאלה. ויש לנו פה אפשרות להנציח
שיר של ילדה שנכתב על ידי ילדה. זאת אומרת, לא, לא, זה, אין פה, זה לא תיאור שמישהו מתאר ילדה. היא ישבה בחדר והיא כתבה את השיר, את מה שנערות. היא כתבה את מה שהלב שלה מרגיש. ואני חושב שאנחנו נעשה חסד גדול לילדים ולחינוך הישראלי עם בתקסים מעכשיו הלאה, השיר הזה ייכנס לפנתיאון. זה בסדר גמור שבתקסי בית הספר יסודיים וחטיבות ביניים ישירו את השיר הזה. בוא נספר שלא הסתפקת בכך שמצאת את השיר הזה, ובעצם בעקבות הידיעה שלא נותר זכר לאווה ולמשפחה שלה, אתה בכל זאת ניסית למצוא איזשהו קשר חי אל אותה אווה, והגעת להלגה. נכון, אז אם כבר אני הולך טיפונת אחורה, אני חייב לציין שהשירים הולחנו בטרזין. זאת אומרת, אני ניסיתי להלחין את השירים בתל אביב, באולפן, ובמשך חצי שנה לא הצלחתי, לא יצא שום דבר. ואז אמרתי לעצמי, אני חייב לנסוע לשם, אני רוצה להיות שם. אני רוצה לשבת שם בערבים, להסתגר בחדר, ולראות אם המקום יהווה לי השראה. והמקום יהווה לי השראה, ומתוך כך אני מאמין שיצאו השירים. באשר לאלגה, כן, רחל שותפתי ככה חיברה אותי לאלגה. אלגה היא ציירת מפורסמת בפראג, ו... קיימתי שני מפגשים עם הלגה. אז רגע, לפני שאתה מגיע למפגש עם הלגה, אני רוצה להעלות את רחל. שלום רחל לרונשטיין. שלום. את שומעת את אפי, הוא הלחין את השיר הפחד ששמענו עכשיו, שכתבה אווה פיקובה, והוא מנסה למצוא קשר חי אל אותה ילדה שלא נותר זכר ממנה וממשפחתה. נכון. איך יצרת את הקשר? ועם מי? פשוט יש אחת הדמויות המרכזיות שאנחנו עוסקים בה, כשאנחנו מנסים באמת להעביר את הנושא הזה של זיכרון השואה לתלמידים ולצעירים בבית הספר הבינלאומי לאורת השואה של יד ושם, זה בערך, בעצם דרך עדות אישית. כלומר, כמו שאפי קצת אמר, לא לדבר על, אלא לדבר את. והלגה וייס היא ילדה, היום היא ילדה בת 90, חגיגה יום הולדת 90 בחודש נובמבר. היא ציירה, היא תיעדה בעצם את החיים שלה בגטו טרזין דרך ציור. ומהחיפושים שלנו והמחקר שהתחלנו לעשות, אנחנו בעצם הבנו שהלגה ואווה חלקו את אותו חדר. חדר מספר 24 בבית הילדים של גטו טרזין, בבית הילדות ליתר דיוק. ואז באמת היה נראה לנו נכון שצריך לדבר איתה ולשוחח איתה, ואפי באמת פגש אותה ושאל אותה שאלות על אווה, וכל מה שאנחנו בעצם הצלחנו לדעת עליה, זה באמת מתוך השיח הזה של אפי והלגה בפראג. אפי, אתה יכול לספר לנו על הפגישה הראשונה עם הלגה בפראג? הפגישה הראשונה עם הלגה בפראג הייתה בבית שלה, בפראג, עם דומיניקה, עם הנכדה שלה ועם הנינים שלה. גם הנינים שלה היו. הלגה הייתה מאוד לבבית, מאוד צלולה, ידיים, מאוד לבבית, מאוד צלולה. והיא סיפרה ככה על החיים שלה כילדה, היא סיפרה על ההנחיות שלה לגבי מה לצייר. זאת אומרת, אני הבנתי מילגה שהילדים שם חונכו לכך שהם, כדי שיציירו את מה שהם מדמיינים לעצמם, איזה עולם הם רוצים שיהיה, ואיזה עתיד, ואיפה נהיו עוד כמה שנים. ואבא שלה, אבא של אלגה, אמר לה, את תציירי מה שאת רואה, לא מה שמדמיינת. ובאמת ככה, הציירים של אלגה הרבה יותר חזקים לצמת. זה עניין של טעם אישי, אבל הם משקפים את מה שבאמת היה שם ברחובות. אז בוא באמת נשמע קטע קצר מהפגישה שלך, איכות ההקלטה לא כך טובה, גם הנכדים שם מסתובבים באזור, נכון, אבל מכיוון נכון. שהלגה לא דוברת עברית, אנחנו נשמע קטע קטן מהשיחה הזאת איתה. I was born in this apartment. My husband was musician, and my son, her father, is a musician, and my granddaughter is a musician. Yeah. So. You remember a girl that's called Eva Pikova? Eva. Eva Pikova. You know her? I was in the same room with her.
Yes, she wrote poems. I was staying with her in the room 24. She was deported in 43. Yes. And I was in Terezin until 44. Mm-hmm. This now is that is a view. It is in the room 24, and it is a view from my bedroom. And she was always staying there and wrote something. כן, זוהי הלגה, חברתה של אבא פיקובה, שחלקה איתה את אותו חדר 24 בגטו טרזין. היא שולחה אל מחנה המוות אושוויץ אבא ב-1943, הלגה נשארה שם עוד שנה ועזבה ב-1944 וגם ניצלה. כשפגשת את הלגה, מה היה הדבר הראשון שהיא סיפרה לך על אבא? שהיא הייתה ילדה מאוד שקטה, ילדה שאוהבת לשבת, שלא לא, לא אהבה שמפריעים לה, היא הייתה יושבת על המיטה שלה ומתגלת דרך החלון, והיה לה ביד נייר מכתבים או איזה דף, מחברת ועיפרון, והיא הייתה יושבת ובואה וכנראה שרושמת את החוויות שלה, שהשיר כנראה, אני מקווה שהוא אחד מהם. היא סיפרה שיש לה שיער קצר, זה מה שהיא זכרה. היא סיפרה משהו על היומיום שלהם שם בבית הילדים בטרזינשטאט? כן, רחל, בבקשה. לא, אני חושבת שבעצם מה שהלגה עשתה זה לא לספר, זה באמת לתעד. היא צעירה ואנחנו יכולים כל כך הרבה להבין וללמוד מזה. אני אחת, כשאפי נסע לפגוש אותה, אז שלחתי אותו ככה עם רשימת שאלות משלי, כדי שהוא ישאל בשמי. ואחת השאלות שממש ביקש ממנו, זה יש ציור אחד של הלגה, שאני באופן אישי מאוד מאוד מתחברת אליו, שזה ציור של כל המיטות של הילדות, אחת ליד השנייה, רואים את הצפיפות, כלומר מרגישים את הצפיפות, רואים את כלי הבית ואת הבגדים תלויים על החבל ולכל אחת מזוודה, אבל גם רואים את תשומת הלב האישית שכל אחת קיבלה, לכל אחת יש תמיכה בצבע שונה, ועל אחת המיטות מונחת כיכר לחם. ותמיד רציתי לדעת כאילו למה, מה היא רצה בעצם לומר בזה שיש שם כיכר לחם, כי להניח כיכר לחם במיטה בגטו, זאת אומרת, שווה ערך של להניח איזשהו, כן, כמו כשאני מלמדת את הנושא הזה בבית הספר, אז אני אומרת, זה כמו להניח את האייפון הכי חדיש על המיטה ולצאת החוצה. והתשובה שאלגה נתנה לאיפה הייתה כל כך פשוטה, שהייתה פשוט קסומה בעיניי באמת. איפה אתה רוצה לספר? לא, תגידי את, תגידי את. אלגה פשוט אמרה, לא היה איפה להניח, אז הנחתי את זה שם. ובטבעיות כזאת, כי באמת זה היה מיוחד בבית הילדים, היכולת של הצוות המחנכים, המדריכים של בתי הילדים בטרזין, לחנך אותם לאיזשהו חינוך באמת קבוצתי, לערך הקבוצה, לקוד אתי מוסרי פנימי. והוודאות הזאת של ילדה שנמצאת בגטו, במקום שבוודאי אין אוכל מספיק, והיא בטוחה שהיא יכולה להניח את כיכר הלחם על המיטה, ושאף אחת מהבנות של חדר 24 לא תבוא ותיקח את זה, כי הם בעצם משפחה. בגלל זה גם קראו לזה בגטו הם, שזה בית, בעצם מעון בתרגום. וזה דברים, אני חושבת את ההסתכלות הזאת של הנושא של השואה, לא דרך המספרים הגדולים, לא דרך התהליכים, אלא באמת דרך הפרטים האלה הקטנטנים של חיי היומיום, הם אלה שבסופו של דבר מאירים אור מאוד גדול על באמת על משמעות החיים של האדם כאדם בתוך פרק הזמן הזה. כן, ואפי, אז אתה פוגש את הלגה בביתה בפראג, אתה מספר לה גם על הרעיון שלכם לצלם את השיר. את הפחד.
לא, אז לא היה רעיון כזה. פשוט אז נפגשתי איתה כדי ככה לדלות עוד פרטים לגבי אבא. לא היינו לפני קורונה, אתה יודע, אף אחד לא יודע שזה מה שהולך להיות. כמובן. אז זו אותה פגישה שזה חלק מפרויקט נורא גדול שאנחנו עושים יחד רחל ואני גם להרים איזשהו מופע שם שירוץ בקהילות הידיעות. וככה חשבנו לדעת לגייס עוד פרטים לטובת וידאו ארט שנעשה עם אלגה על שירים כאלה ואחרים שיהיו במופע. ומתוך כך הכרתי את דומיניקה, שהיא הנכדה שלה, ואז הבנתי שדומיניקה צ'לנית. ואז באחד הערבים הבנתי שיש קונצרט, אז הלכתי לראות קונצרט של דומיניקה, וככה, אתה יודע, נהיה מה שנקרא סמולטוק שלי עם דומיניקה. ואז באמת חשבנו שיהיה יפה ככה שדומיניקה תנגן סולו של צ'לו בתוך השיר של אבא. אפי, מתי החלטתם להקליט את השיר הפחד שכתבה אבא פיקובה, ואתה הלחנת, החלטת לצרף ילדות מישראל ומהעולם. איפה מצאת אותם ומה בעצם חיפשת ולמה רק, ולמה בחרת באופן הזה להנציח את השיר? תראה, היינו לפני, רחל ואני לפני באמת מסע, מה שנקרא טור של הופעות, של הרצאות, סביב הפרק של אמפה פרים פה. גם פה בארץ, וגם ככה הדברים הולכים ומתגלגלים לכדי עשייה בצ'כיה. ואז נפל לנו הנושא של, כל הנושא של, של, של הקורונה, והכל נעצר, הכל נגדע באיבו. ואז דיברנו ואמרנו, בוא נסיים משהו. זאת אומרת, אני באופן אישי גם לא מהסוג של אנשים שיעשו סלפי שלי בבית משועמם. לא, אני אקח את זה, אני חושב מה אני כן יכול לעשות טוב, מה אני אעשה טוב לעצמי. אם אני יכול לעשות טוב לעצמי ויתרה מזאת מה שתוק לעשות טוב לאנושות, או סלש באבא פיקובה, יאללה. אז סיכמנו, האמת היא שרחל ואני התלבטנו לגבי איזה שיר, היה עוד שיר שחשבנו שאולי הוא יהיה השיר ש... יעלה ביום השואה, זה נקרא שיר האחבר, שיר שכתב אלי בחנר, שהוא אגב הניצול האחרון שחי. האחרון שחי פה בארץ, מהספר, ובסוף החלטנו על השיר הזה, על שיר הפחד. גם בזכות העובדה שאין לה אף אחד, אין לה אף אחד, לאבא. אף אחד, אי אפשר להבין את זה, נכון? זאת אומרת, יש דפי עד ויש... כלום. והנה אתם הקמתם מצבה לאבא פיקובה שנרצחה באושוויץ, הילדה שהייתה בגטו טרזנשטאט וכתבה את השיר הפחד. אני עוד חיה, הקליפ הזה יעלה היום לאתר שלכם, נכון רחל? נכון, הוא עולה לאתר והוא גם מלווה באיזשהו מערך חינוכי ש... פונה אל המורה, כדי שבאמת מה שהיינו, מה שאנחנו רוצים זה שהילדים באמת ישמעו את זה. וכל ילד, כמו שכל ילד יקליט את עצמו בקליפ בביתו, אז גם כל ילד השנה בעצם, לא יודעת אם לחוות זה הפועל הנכון, אבל כל ילד בעצם יציין בביתו הוא את יום השואה, ונראה לנו מאוד נכון שילדים... יקשיבו ויראו שיר שנכתב על ידי ילדה, והוא נשמע בקולות של ילדים מהארץ ומהקהילות היהודיות, ולמעשה יוכל לעבוד אחר כך עם המערך הזה, גם עם המורה. והמערך בעצם מספר את הסיפור של שתי ילדות, של אבא והלגה, ילדה שאהבה לצייר וילדה שאהבה לכתוב, וששתיהם, כל אחת בדרכה היא, מתעדת את המציאות הקשה של הגטו, ועל ידי התיעוד הזה בעצם עושה לעצמה איזשהו סוג של ונטילציה. כלומר, אני חושבת שעצם העובדה שאבא כתבה שיר, שבסופו של דבר יש בו מילים לא פשוטות, שמתאר איזושהי תחושה קשה שלה, אבל עצם הכתיבה, אני בטוחה שהם, שחרר את הנפש שלה ואישר לה למעשה ועזר לה בסופו של דבר להתמודד עם המציאות הזאת. ואותו הדבר הלגה. הלגה מספרת באמת שהיא הרגישה כל הזמן שיש לה שליחות בגטו,
שהיא צריכה ליענות לצו הזה של אבא שלה, לצייר את מה שהיא רואה, ושהדבר הזה נתן לה בעצם המון כוחות להתמודד, וזה מה שאנחנו רוצים להגיד גם. שלום לדומיניקה הוסקובה. שלום, שלום. מה שלומך? אני בסדר, כן. תודה. אני רוצה לשאול אותך, מתי בפעם הראשונה שמעת על אווה פיקובה? זה לא הרבה זמן, כי אנחנו עכשיו, היום כבר דיברנו עם סבתא שלי, אבל זה, קיבלתי הודעה מאפי של שני, הוא כתב את המוזיקה של לשיר לאווה פיקובה. נכון. ואני, אם אני רוצה להשתתף בפרויקט הזה, אז... ולנגן בשיר של אווה פיקובה. אז זה הפעם הראשונה ששמעתי את שם שלה, אבל לפני זה אז נפגשנו בסוף השנה הקודמת בפראג, דיברנו גם עם סבתא שלי, הלגה. מה סיפרה לך סבתא הלגה על אווה, חברה שלה מחדר 24? אז כן, אז... אפי שאל אם הלגה אולי הכירה את אווה, אז כן, היא הכירה אותה, כי הם היו באותו חדר בטרזין, בחדר 24, ואווה ישנה בקוולץ, או קוולק, איך אומרים בעברית, לא יודעת איך זה נכון, המיטה בטרזין. מיטת קומתיים, מיטה ליד מיטה, כן. אז כן, ובקוולץ מול למקום שישנה סבתא שלי. אז היא הייתה אווה הייתה באמצע, והיו שם שלוש מיטות זה מעל זה. אז אווה פיקובה הייתה שם, והייתה לה שיער שחור, עיניים כחולות, והיא הייתה מאוד שקטה. אז הן לא היו כל כך קרובות. עם סבתא שלי, אבל זה היה 33 בנות באותו חדר, אז הן היו ביחד ככה. דיברת עם סבתא שלך, עם סבתא הלגה, דיברת על אותם ימים בגטו עם 33 בנות, מה סבתא סיפרה לך? אז אני בקשר גם עם חברות של כשהיו שם בטרזין, אז עדיין אנחנו מדברים והם הן מכירות אותי, כי אני מנגנת ואני צ'לנית, אז הן הולכות לקונצרטים שלי, אז אני גם מדברת איתם. מה עוד להגיד? אז סבתא שלי ציירה ציורים בטרזין, ו... שהם היום מפורסמים מטרזין, והיא גם כתבה יומן שם בטרזין, שעכשיו תורגם ל-15 שפות, בעברית עדיין לא, אבל זה יקרה אולי. איפה למדת עברית, דומיניקה? אני כן, אני למדתי, התחלתי באולפן בפראג, ואחר כך אני עליתי לארץ לפני 12 שנים, ובינתיים אנחנו בפראג, אז חזרנו בגלל הלימודים וזה. אז למדתי באקדמיה למוזיקה בירושלים גם, שסיימתי לימודים בפראג, אז ככה. תגידי, וכשאפי הזמין אותך לנגן בשיר הפחד, בשיר שכתבה אווה, נענית מיד? הסכמת מיד? כן, אז קיבלתי תווים, וכן, אז קראתי בטח את השיר, וכן, אז היינו בקשר עם אפי. כן. איך סבתא הגיבה כשהיא שמעה את השיר ואותך מנגנת בצ'לו את הקטע שכתבו לך? אז לא ראיתי אותה, אבל בטח אני חושבת שאולי היא בכה. בכתה, כן. היא אמרה לך שהיא בכתה? אני לא יכולה להגיד, אבל אולי כן, כי זה הכל מה שהיה, אז זה עכשיו, ביום השואה, אז מזכירים את זה, אז כן, זה
אולי זה חזק בשבילה. את הרגשת שאת מנגנת גם בשביל סבתא? כן, אז אבא שלי גם הוא צ'לן, ואנחנו מנגנים ביחד, אז בשביל סבתא זה חזק. אבל יש דבר עוד אחד שאני הזכרתי עכשיו. כן. שדיברתי עם הלגה, עם סבתא שלי היום, והיא דיברה עם אבא מרובה. אבא מרובה היא גם חברה של מטרזין, אבל היא הייתה בחדר 28, והיא גם זוכרת את אבא פיקובה, והיא סיפרה לנו שהיא הייתה איתה באושוויץ אחר כך, ואפילו ראתה אותה במחנה הריכוז שטודהוף, ואבא נהרגה אולי שם, אבל בדרך כלל כותבים שהיא נהרגה באושוויץ. אז זה דבר אחד שלא ידעתי לפני, ויש עוד דבר שלא ידעתי, שאבא פיקובה הייתה לאחות קטנה, שם שלה היה זדניצ'קה, והיא הייתה רק ארבע או חמש כשנהרגה. ועוד חברה של סבתא, רוז'נקה ברסלרובה, שהיא גרתה בתל אביב, אבל היא כבר נפטרה, אז היא הייתה גם בחדר 24, אז היא זכרה הרבה על כל חברות, מה שהם לבשו וכל דברים כאלה. היא סיפרה לה שזוכרת שזה אבא של אבא פיקובה, שרד השואה, ואחרי המלחמה עלה לארץ, והיא גם זוכרת שראתה אותו עם ילדה קטנה, אולי בת שלו חדשה בספינה כשהם עלו לארץ, והיא הייתה מאוד דומה לזדניצ'קה, לאחות של אבא. אבא פיקובה, אנחנו מדברים על אבא פיקובה, נכון? כן, כן, כן. אז אבא פיקובה אז הייתה לה אחות זדניצ'קה. אז זה מדהים, זה מדהים, אנחנו נשאל את, נספר. אבל זה לא בטוח, כי רוז'נקה כשזכרה את זה, אז היא כבר נפטרה, אז לא, אז אי אפשר לוודא. אין למי לשאול. אבל היא סיפרה את זה לך, או סיפרה את זה למי? למי היא סיפרה את זה, רוז'נקה? רוז'נקה סיפרה זה לסבתא שלי, להלגה, וגם גם לאבא מרובה, החברה אחרת. הבנתי. דומיניקה אוסקובה, אני מאוד מאוד מודה לך שסיפרת לנו גם על סבתא הלגה וגם על החלק שלך בשיר הפחד שכתבה אבא פיקובה. תודה רבה לך. תודה, תודה. להתראות. להתראות. אפי. כן. אתה שומע את דומיניקה? ממש בזמן אמת יש טוויסט בעלילת חייה של אבא פיקובה. אז לא טוויסט, אני תמרמורת ואני דמעות, איציק. אני פשוט בערם מוחלט. ברור לי שהדבר הבא שלי עם רחל זה לחפש את האבא הזה. אם אכן הסיפור הזה יתקיים, זה מבחינתי זאת חובה למצוא אותו. אני לא יודע איך, אני לחפש מחט בערמה, אם בכלל הוא עדיין חי. זה לאמת את השם שלו. אני מודה שזה... זה מדהים, זה מדהים מה שקורה לך עם הפרויקט הזה, כי גם בתחילת הדרך, כשהלחנת את 12 השירים, היית בטוח שהשיר האחבר של ללי בכנר, מי שכתב אותו לא נמצא בין החיים, ובפגישה עם תלמידי בית ספר קמה תלמידה ואמרה לך, זה לא נכון, סבא שלי חי. וכך הכרת את ללי בכנר. נכון. אז כנראה שהפרויקט הזה ממש מבקש שימצאו לו עוד עדויות. באמת מרתית. צאו לדרך. כן, מבטיח לעדכן. רחל אורנשטיין, אשת חינוך בבית הספר הבינלאומי להוראת השואה ביד ושם. אפי שושני, המוסיקאי שהלחין את השיר הפחד שכתבה אבא פיקובה בגטו טרזנשטאט ונרצחה באושוויץ. תודה רבה לשניכם. תודה רבה. תודה רבה.
ותודה רבה לליאור סורוקה בהפקה, ותודה רבה גם לחן עוז מאוד על העריכה הטכנית. אני איציק יושע. אנחנו צריכים עולם.